בן אדם, אחי היקר, אל תחשוב לרגע שאם אתה עושה שינוי אמיתי בחיים שלך, אתה מפסיד מזה. תראו את הרב עובדיה יוסף. הייתם פעם בבית זקנים? בית זקנים, אתה נכנס, אתה מתרגש? שאתה רואה שם איזה זקן? לא, אין לך מה להתרגש. בן אדם מבוגר, אתה רוצה לעזור לו, אתה רוצה לשמח אותו, מצוין, כל טוב ויפה. הרב עובדיה. אתה רואה, עכשיו הוא ייכנס פה מרן הרב עובדיה. אני אמר לכם, אני מתעלף. אני מתעלף. יוב, איזה גדול הוא היה. אמרתי לכם שהוא היה את הסנדק של הבן שלי. אז בתור אבי הבן, שנה לפני שהוא נפטר זה היה. בתור אבי הבן, יש לי פריבילגיה שאני יכול להיכנס להגיד לו משהו. אני שבוע שלם אמרתי לעצמי, מה אני אומר לו, מה אני אומר לו, לשמח לו, צריך חיוך מהרב. אמרתי, אני אגיד לו, כבוד הרב, אני מפחד שאין לי גן עדן. יגיד לי, למה לך גן עדן? למה לך גן עדן? אני אגיד לו, כי אני קורא בספרים שלך. והספרים שלך זה גן עדן, אז אני מבזבז את כל הגן עדן בעולם הזה. ואז הוא ייתן חיוך, ושיחקתי אותה, הוצאתי חיוך מהרב עובדיה. הגעתי אליו, אני עומד מולו, מסתכל עליו. אני פתאום מרגיש שאני מאבד את הדם שלי, אני לא יודע למה אני עושה. פתאום, כבוד הרב, השם ישמור אותך. אז הוא בא לי, הוא הולך לי בבינה, שמונה משה וחמוד, יאללה, עשה בחוץ. זהו, לך אני אדבר. תראה את הרב עובדיה, כל החיים שלו עסק בתורה. כולם מפחדים ממנו, כולם הסתכלו עליו ביראה, התייעצו איתו. שווה להיות עוסק בתורה או לא שווה להיות עוסק בתורה? מה שווה להיות? ריש לקיש או שמעון מלקיש, או שמעון שהיה ככה שוחה בנערות וקופץ אחרי נערות? תדעו לכם חברים יקרים, כל אחד ואחד פה יכול להיות גדול הדור. יכול להיות, אם תרצה להצליח, תדע לך שכל הכוח נמצא אצלך, השאלה לאיפה אתה מנתב אותו.